לכולכם, היום אני בערוץ שלי עם שתי חברות בבית ספר, לא רואים אותי טוב. טוב, לא משנה, אני באתי מבולה. אני השלמתי עם אוריאן, וזאת החברה חדשה בערוץ שלי. את זוכרת? יעל, נו, שאנחנו מדברים וכל זה. טוב, נדבר אחר כך. יותר טוב פה רואים. אני אעלה את הסרטון מתי שאני אהיה בבית. עשית סרטון באמת. נו, מה את עושה לי? של מי הרבקה? שלי. תודה, אני שומעת לך. ננו. שומעת לך. שימי במגן. הוצאתי את הטלפון מהמגן, זה המגן של אמא שלי בגלל... הלו. הוצאתי את המגן בגלל שהוא לא עובד כל כך במגן של אמא שלי. תעשי שוב גלגלון לכבוד היוטיוב. תעשי קצת למטה, שאני לא אפול. בוא יאללה. נתחיל בבלגן! אנג'ה בורה. עכשיו תסתכלו איך אני עושה, תחזיק. בייבי, you can't quality. רואים אותך? היי, מה את עושה לי? היי. רואים אותך? קצת, דקה, למטה קצת. יופי. לא, זה הרבה. מצטערות. טוב, חכו. ככה? כן, אל תזיזו, וכאן צריכה להתחיל. שלא תיפלי עליי. דקה, אל תזיזו. 3, 4, כן, כבר דבר לי. ג'ברון. יודעים מה קרה לי בפצע? איזה... איבדתי פצע ענק. בהפסקה הזאת אנחנו לא בהפסקה, אנחנו בהפסקת 0. את מקבלת 0! יפה. במה? ביוטיוב סתם. אנחנו מעלת ביוטיוב. רגע, אני יושבת ביחד יואב. כן. יש לי קצת בעיה עם הדיבור, אז מצטערות. שקט! יפה. למדה להגיד שקט. ייי! למדה להגיד שקט. תראי את המגן קיט. גיט. Let's get started. אוקיי, סבבה, יואו. אני מכניסה את הטלפון למגן. חכו דקה. אוקיי, אז ממשיכים את הבלוג אחרי פאוזה. אוריאן, שמת הרב-קו לא במקום המתאים. במקום הזה צריך. Yes, mom. מה זה yes, mom? מה זאת אומרת yes, mom? צלמי אותי. מצלמת אותך, יואו. את לא צלמת אותי, למטה. מה? למטה! הנה אוריאן. אמא. יואו! אוריאן, בוא נעשה עוד פעם. תרימי אותי! יאללה, אני ברגליים. סתם, אני פה. אני לא יכולה את עושה לי בפופי. מתי שיהיה צלצול אז נעלה. כאילו, אנחנו נפסיק את הבלוג ונעלה. אז נראה לי, קודם נעלה בלי, אם נצלם ואחר כך נגיד ביי, תעשו לייק. למרות שאתם יודעות שביום שהעליתי את הסרטון היכרות, ביום הזה, בול הזה, אז היה לי לייק. רק אחד? כן, אחד, נראה לי. ואחת? לא, אבל נראה לי שאמא שלי שמה לי לייק. מה, בפייסבוק או ביוטיוב? ביוטיוב. יוטיוב. אם אני עכשיו מפילה את הטלפון, אז סליחה. גם עלייך אמא. אוקיי, חשבתי שאני יושבת עליו. עליו? כן. עכשיו תורי להחזיק את המצלמה. לא, סליחה, זה הטלפון שלי וזה הערוץ שלי. וגם ערוץ שלי! לא, אמא, צרחת לי באוזן. אם אתם רואות שאני מגזימה עם הבלוגים? לא, סליחה, אז אני מצטערת, פשוט אני אוהבת לעשות בלוגים. תסתכלו איזה שמיים,
שמיים עננים. יאללה, בוא נעלה לשם. לא, לא היה צלצול. כל הבנות הגיעו. צלמי אותי, צלמי אותי. לפה קצת לקיר. יפה, קצת למטה. שלא יראו לך את האצבעות. קצת למטה! עוד. מה לא כזה? הנה, שיראו גם את הקיר, כי אני עושה על הקיר. אוקיי, מקווה שתראו טוב. דקה, תורידי קצת. עוד. זהו. זה לא נוח לי, שתדעי. דקה, חכו. אוריאן, צלמי אותי מפה. אוריאן, איך את פה? עוד. ככה. סבבה. זה לא... שלום. רואים לי רק את הרגליים, אז תורידי קצת. איך? למטה. עוד. היי גייז. ואבא. סדרו ואת מחזיקה לי. אל תקראי לי מילה שקט. את שתקי. לאיזה פקט אני יכולות? איפה היא לעזאזל? אוי. אימא'לה. זה לא קרה. אבוללה. תגידי אבוללה במקום אימא'לה. יש כזה סרט אבוללה. לא יכול פשוט. להיות. כן, יש. הבנים הלכו לשם. מה? יו, מי שרד אותך? לא, אני נפלתי. שהיה לי מסכנה אחת, יו. רגע, נדחק. כאילו בואו ילדים, התחיל המון רעש. תסתכלי איך עושים גלגלון. היא רוצה ככה, אוריאן, צלמי אותי. אוריאן, צלמי אותי! לשם. מה זה, את מצלמת אותך, לא? אוקיי, רואים אותי טוב? רואים. קצת לפה. למטה, יפה. עכשיו תסתכלו, ברצף. רק ימין לזוז. ביי ביי! טוב, בוא נגיד כולנו ביחד! 3, 4, 4. טוב, עולות. אלה, תגידי שלום. פשוט היא לא יודעת. ובורחת. מבוכות לי! פשוט לא רוצות להופיע ביוטיוב. אבל למה כל כך הרבה זמן? מה יש להם? אני אעלה את זה בבית שלי, מתי שיהיה לי אינטרנט, כי בבית שלי יש אינטרנט. בבית ספר גם יש! שנכנסים יש! לא. אוטובוס נכנסת, דרך ניצולים. גימל שנייה לכיתות! מירי מעוני. אני רציתי גם לשיר, מה? מותר לי. אין אחר לשיעור שחמט, זה לא יהיה נורא. יש! אבל וואי, תסתכלו איזה עננים. אוי. אני חושבת שמישהו יושב בשחמט. עכשיו, נכנסות. אוריאנה איתי בשחמט. מה? כל יום אנחנו בבית ספר המופלא הזה. נעלה לכיתה ונגיד ביי ביי ודיאנה